נסתכל על מסה שמחוברת לקפיץ, כאשר אנחנו מותחים את המסה לנקודה X שווה ל-A ומשחררים. אנחנו כבר יודעים, הקפיץ יפעיל כוח על המסה, והמסה תבצע תנודות הלוך ושוב בין הנקודה X שווה ל-A ל-X שווה למינוס A. הכוח שפועל על המסה במהלך התנועה הוא הכוח היחיד בציר האופקי, הוא F שווה למינוס KX, כוח שקפיץ מפעיל. נרצה לדעת מהי העבודה שמבצע הקפיץ על המסה כאשר המסה חוזרת מהנקודה X שווה A לנקודה X שווה ל-0. לכאורה זה פשוט. אנחנו יודעים את הכוח, מינוס KX. אנחנו יודעים את המרחק שלאורכו פעל הכוח, זה פשוט A. נכפיל אותם אחד בשני. אלא ש-KX הוא כוח לא קבוע. איזה X נציב שם? בהתחלה X שווה ל-A, בסוף X שווה ל-0, ובמהלך התנועה X משתנה בכל רגע ורגע. אז לא נוכל לחשב עבודה ככה. הדרך הנכונה לחשב את העבודה היא בעצם לחלק את המקטע בין X שווה ל-A ל-X שווה ל-0 להרבה מאוד חלקים קטנים. ככל שנחלק למספר חלקים גדול יותר, נקבל תוצאה טובה יותר, מדויקת יותר. בכל חלק קטן, X שווה ל-X אחר, בין A ל-0, כך שהכוח משתנה מינוס K כפול אותו X, ואז אנחנו נכפיל מינוס K כפול אותו X, כפול המרחק של אותו גודל קטן, כלומר כפול אותו אזור שחילקנו בו את מספר החלקים בין X שווה A ל-X שווה 0. למזלנו אנחנו לא צריכים באמת לחלק לאינסטוף חלקים ולא צריכים באמת לבצע את המכפלה ולסכום את כל העבודות האלו, אנחנו יכולים להשתמש באינטגרל. כאשר מדובר בכוח קבוע, ראינו שהעבודה שווה ל-F דוט דלטה X. כאשר אנחנו נדבר על כוח שהוא לא כוח קבוע, אנחנו נכתוב בדיוק את אותו דבר, רק שבמקום לכתוב F דוט דלטה X, אנחנו נכתוב שהעבודה שווה לאינטגרל של F דוט DX. F זה הכוח המשתנה שפועל על הגוף, ו-DX וקטור הוא פשוט DX X כובע. הגבול התחתון של האינטגרל הוא המיקום ההתחלתי של הגוף, והגבול העליון הוא המיקום הסופי. אז נסתכל על המקרה שלנו ונראה כמה זה פשוט לחשב את העבודה. העבודה במקרה שלנו שווה לאינטגרל בין x שווה ל-a, כי אנחנו מתחילים מהנקודה a, עד x שווה ל-0 של מינוס kx x כובע דוט dx x כובע. x כובע ו-x כובע הופכים להיות 1. קיבלנו מינוס kx dx, אם כך זה מינוס kx בריבוע חלקי 2. כאשר הגבול התחתון הוא x שווה ל-a, הגבול העליון הוא x שווה ל-0, נציב גבול תחתון, גבול עליון פחות גבול תחתון, וקיבלנו בסך הכל kA בריבוע חלקי 2. את התרגיל הזה יכולנו לחשב גם בדרך נוספת, שמיד נראה אותה, אבל בואו נחשוב רגע על התוצאה. התוצאה שקיבלנו היא תוצאה חיובית. זה אומר ש... יש לנו כאן עבודה שהיא עבודה חיובית. ובאמת אם אנחנו מסתכלים על המסה, המסה מתחילה ממהירות 0, וככל שהמסה מתקרבת לנקודה x שווה ל-0, המהירות שלה הולכת וגדלה. כלומר, אנחנו מצפים לעבודה שהיא עבודה חיובית. בנוסף, כיוון ההתקדמות הוא שמאלה, והכיוון של הכוח הוא מינוס kx גם הוא שמאלה. כלומר, הוא מופנה בכיוון מינוס x כובע. כך שבכל דרך שנסתכל אנחנו מצפים לקבל עבודה חיובית. דרך נוספת לפתרון. הדרך הנוספת משתמשת במשפט עבודה אנרגיה קינטית, והיא יפה מאוד. עבודה של שקול הכוחות, או עבודה של הכוח השקול, או סכום העבודות,
שווה לשינוי באנרגיה הקינטית. הכוח השקול במקרה שלנו הוא Kx. אז אם אנחנו נדע את השינוי באנרגיה הקינטית, נדע מיד מהי העבודה שהקפיץ ביצע על המסה. בהתחלה, האנרגיה הקינטית שווה ל-0. אנרגיה קינטית זה חצי mv בריבוע, והגוף התחיל ממהירות 0. אז אנרגיה קינטית התחלתית היא 0. כאשר הגוף מגיע לנקודה x שווה ל-0, אנחנו כבר יודעים, מדובר בתנועה הרמונית. הנקודה x שווה ל-0 זוהי המהירות המקסימלית של הגוף. כאשר אנחנו נזכרים בביטויים עבור v כפונקציה של t, כאשר מסה מבצעת תנודות הלוך ושוב, תנודות הרמוניות, היה לנו שם מקדם מינוס אומגה כפול a. כלומר, המהירות הייתה נראית בצורה הבאה, v כפונקציה של t היה מינוס אומגה כפול a, סינוס של אומגה t ועוד פי, כאשר אומגה היה שווה לשורש של k חלקי m. אם כך, מהי המהירות המקסימלית? המהירות המקסימלית שמושגת בנקודה x שווה ל-0 היא פשוט אומגה כפול a. אז האנרגיה הקינטית הסופית, כלומר האנרגיה הקינטית בנקודה x שווה ל-0, היא שווה לחצי m כפול אומגה a בריבוע. נזכור שאומגה הוא שורש של k חלקי m. כפול a, כל זה בריבוע. קיבלנו בסך הכל k חלקי m, שורש של k חלקי m בריבוע הוא k חלקי m, המסה מצטמצמת, קיבלנו חצי k a בריבוע. השינוי באנרגיה הקינטית, אם ככה, הוא בסך הכל חצי Ka בריבוע. וזה שווה לעבודה של הכוח השקול, או לסכום העבודות, שזוהי העבודה של הקפיץ. בדיוק אותה תוצאה שקיבלנו כאשר חישבנו את אותו דבר באמצעות האינטגרל.